קסטה סופר סימן י' סעיף ג' סיכום הדעות. לפני שכותבים שם קדוש צריך לומר את המילים הנני כותב לשם קדושת השם. ויש אומרים שמספיק מחשבה. איזו מחשבה אומר בעל קסטה סופר שיחשוב במחשבתו שהוא כותב לשם קדושת השם. ויש לסמוך על זה בדיעבד. ולסיכום הדעות מה הכוונה בדיעבד שיש לסמוך על אותה מחשבה? היינו, לפי דעת קסטה סופר, שרק אם הוא הוציא בפה שלו בתחילת הכתיבה שהוא כותב לשם קדושת ספר תורה או תפילין, והוא צריך לכוון במחשבה שלו שהוא כותב לשם קדושת השם, וזוהי דעת קסטה סופר. אבל יש כאלו שמקלים, שבאיזו מחשבה מספיק בדיעבד לחשוב שהוא כותב לשם קדושת השם, אפילו אם בתחילת הכתיבה הוא קידש רק במחשבה והוא לא הוציא בפיו את המילים לשם קדושת ספר תורה או תפילין וכולי. כמובן שאם הוא כתב את השם והוא לא התכוון לשם קדוש, ואדרבה הוא התכוון לשם חול, אז זה לא נקרא שהכתיבה הייתה לשמה. ועל אותו שם לא חלה הקדושה. הבני יונה והרדבז אומרים גם שמותר אפילו למחוק את אותו השם שהוא כתב שם קדוש אבל הוא התכוון לשם חול. הברכי יוסף אומר אפילו אם השם הזה היה צריך להיות במקומו והוא התכוון לשם חול לא חלה עליו קדושה. קסטה סופר אומר שאם הוא במקומו על כל פנים אסור למחוק אותו ולמה הטעם משום מראית העין? שורש ההלכה ממגיטין כ' עמוד א'. במקרה שהיה צריך לכתוב את השם והוא התכוון לכתוב יהודה ולא שם י' כ', והוא טעה, ולמרות שהוא התכוון לכתוב יהודה, הוא שכח לכתוב ד', יצא לאותיות כ', אז רבי יהודה אומר, מעביר עליו קולמוס לשם קדושת השם ומקדשו. החכמים אומרים אין השם מן המובחר, ומשמשלא מועיל לדעת חכמים להעביר כל מוס על השם הזה לשם קדושת השם. וזה כשהוא התכוון לשם חול, אז לא חלה על אותו השם קדושה. אבל במקרה שהוא כתב סתם, שליבו היה בל אמו אז גם כן השם הזה הוא פסול. אבל רדבז אומר, מכל מקום אסור למחוק אותו. כי הוא לא התכוון פה למילה של חול, אלא הוא כתב סתם. מפני, אומר הרדבז, שכתיבת האותיות מוליך אותן לקדושתן. החידה, ברכי יוסף, אומר אלא אם כן השם שהוא לא במקומו, גם כאן הוא מתיר למחוק אותו כשהוא כתב בסתם. במקרה שהסופר ידע שהוא כותב שם קדוש, אז שער הציון על קסט הסופר אומר בדת בני יונה, שמשמע מהלשון של הבני יונה, שבזה מספיק לקדש את השם, אבל עדיין נשאר שער הציון בצריך עיון. מקדש מלך הוא מחמיר לפסול את השם שהוא כתב אותו והוא ידע שכותב שם קדוש, אבל הוא לא קידש אותו במחשבתו. אז כאן המקדש מלך אומר שזה לא מספיק. שער הציון לדעת הבני יונה, משמע -מש שמספיק בזה לקדש את השם, להכיל על השם קדושה. במקרה שהוא לא רק שהוא ידע שהוא כותב שם קדוש, אלא שהוא חשב במחשבתו שהוא כותב לשם שמו יתברך. אז בוודאי שהבני יונה, המקדש מלך, גם כן אומרים שבזה מספיק במחשבה לקדש את השם. והמשנת הסופר על קשת הסופר אומר שיש להכשיר לפי הדעה הזאת בדיעבד רק אם הוא אמר בתחילת הכתיבה וכל הזכרות שבו לשם קדושה אמר בפיו. ואז יש גם חלות קדושה על אותו סתם. ואז מספיק לפי הדעה הזאת שאם הוא חשב ומחשבתו לשמו יתברך והוא ידע שהוא כותב שם קדוש, אז מספיק במחשבתו לקדש את השם, וגם זה בדיעבד. אבל כמו שנאמר, דעת קסטה סופר בעצמו, באיזו מחשבה בדיעבד אה, מספיק לקדש את השם, כשהוא לא מוציא בפיו, כשהוא, שהוא לא רק שהוא ידע שהוא כותב שם קדוש, ושהוא חשב במחשבתו שהוא כותב לשמו יתברך, אלא הוא גם כיוון במחשבתו שהוא כותב לשם קדושת השם. וזוהי הדעה של ברכי יוסף לבית יוסף, ודעת קסטה סופר כאן. שמשהו פסק שבדיעבד מספיק במחשבה שיחשוב במחשבתו שהוא כותב לשם קדושת השם. ויש לסמוך על זה רק בדיעבד. כמובן שלכתחילה צריך לומר בפיו את המילים הנני כותב לשם קדושת השם.